שבוע טוב. המלכה ויקטוריה נסעה לביקור בהנובר שבגרמניה. בעלה הנסיך אדוארד גדל בהנובר. כשהם היו שם בביקור והיא הייתה בהיריון מתקדם, התחילו לה צירי לידה למרות שהיא הייתה עדיין בחודש שביעי. היועצים שלה והפמליה היו בלחץ. אם היא תלד בן על אדמת גרמניה, תהיה לו בעיה בזיקה לכתר המלכותי האנגלי. כי נתין שלא נולד באנגליה ויש לו נתינות זרה, יכול להוות בעיה לפי החוק האנגלי. והיא לא ידעה מה לעשות. היועצים גם לא ידעו מה לעשות. בין אלה שהסתובבו בפמליה היה סר משה מונטיפיורי. הוא הלך להתפלל בבית כנסת הראשי של הנובר, שם התפלל הרב של הנובר, הרב נתן אדלר. הוא סיפר לרב נתן אדלר על הדילמה המלכותית. הרב אדלר נתן לו עצה. הוא אמר לו שיחזור מהר למלכה, וייעץ להם שיקחו את המלכה לאונייה אנגלית, בריטית, ושיפליגו למעלה מ3 קילומטר לתוך הים, כך שהם יהיו מחוץ למים הטריטוריאליים של גרמניה. ילד שיוולד בתוך אונייה בריטית במים בינלאומיים, הוא ייחשב כנתין בריטי, והוא יוכל להיות בסופו של דבר המלך של אנגליה. וכך באמת הם עשו. המלכה נלקחה כלאחר כבוד לאונייה אנגלית, הפליגו ללב ים, ובאמת נולד מי שלימים היה המלך אדוארד השביעי. הסוף של הסיפור הוא שהמלכה זכה לרב נתן אדלר את העצה הטובה שהוא נתן לה. ולימים, כאשר חיפשו רב למשרה של הרבנות בדוק פלייס שבלונדון, היא המליצה וכתבה שלדעתה שיקחו את הרב נתן אדלר, שהוא יהודי מאוד פיקח. לימים היא גרמה שימנו אותו כרבה הראשי של אנגליה, ויותר מאוחר חקקו חוק מיוחד של הממלכה, לאימפריה הבריטית, צריך להיות רב, והוא מונה לרב של האימפריה הבריטית על ידי חוק מיוחד בפרלמנט של אנגליה. 45 שנה כיהן הרב נתן אדלר כרבה הראשי של אנגליה, והוא נפטר כ-11 שנים לפני המלכה שהאריכה עוד ימים. יש הרבה פרטים שאפשר לקחת מהסיפור הזה, אבל אחד הדברים המעניינים הוא שמי נתן את העצה למלכה הגדולה של האימפריה הבריטית לשמר את הזהות האנגלית שלה, את הזהות העצמית שלה, דווקא יהודים. אנחנו היהודים מומחים בשימור הזהות שלנו. חבריי היקרים, גולשי נס ציונה .com, חבריי בפייסבוק, שבוע אנחנו קוראים על מצווה מאוד מיוחדת. המצווה שבארון הברית הבדים חייבים להיות בתוך הטבעות, וכתוב לא יסורו הבדים ממנו. הבדים אסור להם לסור מהטבעות. מה פשר המצווה הזאת? ולמה דווקא הארון? הארון הוא מסמל את התורה. כי אכן הלוחות ושברי הלוחות היו בתוך הארון. התורה היא בעצם השמירה על המולדת שלנו. התורה היא השמירה עלינו כיהודים. כאשר יהודי מגיע הביתה אחרי יום עבודה, הוא פותח פרק חומש, הוא פותח דף גמרא, הוא לומד משניות, הוא לומד תורה, הוא משמר את היהודית ואת הזהות שלנו. שבוע טוב.